אנחנו רוצים לומר שלום לדוקטור אדי כהן, המזרחן, לשמוע מה קורה בלבנון. אדי, שלום לך. שלום, שלום. נכון, 500 הרוגים. בהמשך לדיון שהיה אצלכם, בשבע וחצי כן היו התקפות היום בבקעה, כן היו התקפות של ישראל באזור צפון לבנון. אבל, בירות אנחנו לא מתקרבים, לא מעיזים, לא עושים, לא יודע מה עומד מאחורי זה. נכון, יש 500 הרוגים, אבל החיים בבירות הם פחות או יותר רגיל. נמשכים בצורה... הם חיים בסדר. אוקיי, הייתה את ההתקפה של נגד עלי קרקי, וכאן אני חייב להגיד משהו. כן. זה מוזר מאוד, כבר ביומיים האחרונים לא ראינו שום שהיד, כביכול שהיד, שום הרוג אצל חיזבאללה. אני חושב שהתחילו לזייף בחיזבאללה, הם חייבים לזייף, המורל שלהם למטה, יכול להיות שאלי קרקי נפגע או נהרג, יכול להיות, אני כבר לא פוסל את זה, ויכול להיות, ואין לי ספק שנפלו להם הרוגים במתקפה הזאת. לא כל ה-500 הם אנשי חיזבאללה. אני, הרגשה שלי, התחושה שלי, שמבוססת רק על השוואה, הם יתחילו לזייף ויתחילו לסתיר את המתים שלהם. נחזור לדיון, בירות לא נגענו, ושם רוב הארסנל, הנשק זה בבירות. אז אני מנסה להבין, אדי, בגלל הדברים שאתה אומר עכשיו, יכול להיות שעלינו למדרגה נוספת של המלחמה בין ישראל לחיזבאללה, אבל בשני הצדדים נזרים, ישראל לא נוגעת בבירות ובדחיה, בלבנון חיזבאללה לא מתקרבים לאזור המרכז, תל אביב, ושומרים על זה בעצם באיזושהי רמת ביניים כזאת. זה הבעיה, מתחילת השידורים, גם אצלך, אם אתה זוכר, כללי האימות, אסור שיהיו כללי אימות עם חיזבאללה. כאן זה הפח, כאן זה המלכוד שנסראללה תומן לנו. אסור לנו להסכים לכללי אימות. אם זה נכון, אז אוי ובוי. וגם, למה מבצע? למה הכריזו על מבצע ולא המלחמה? אנחנו עם הצבא, רק עם הצבא כמובן תומכים, אין ספק שיש הישגים, ברור שמה שהיה אתמול לא היה ב-11 חודשים, אנחנו לא ממעיטים מהחשיבות, אנחנו פרשנים, מנתחים וגם בודקים את המצב, ומה שאמר דוד, ראש עיריית מטולה, כן צריך לקחת בחשבון מה שהוא אומר. כן. ולא לבטל אותו. לגמרי. אדי, אני רוצה מכאן לעבור איתך לתנועת הבריחה הצפונה מאזור דרום לבנון. ראינו את השיירות, ראינו את ההמונים, נוערים צפונה ובורחים. עד כמה זה משמעותי במלחמה וההשפעה על מדינת לבנון? זה משפיע מאוד. קודם כל זה הפך להיות לעג, כי יש להם ביטוי ב... אצל האשים שהם יחד עם נסראללה בכל מקום, אפילו בים, ופתאום כבר יריעה ראשונה הם בורחים. הסרטון הזה, שאני מבקש שהקונטרול ישים את הסרטון של הלבנונים נוהרים צפונה, הפך ללעג בעולם הערבי, כי תמיד אמרו אנחנו נשאר, אתם מכירים את המילים סומוד, סעמידון, עמידה איתנה. ברגע שיש התחילו המטוסים הישראלים להפגיז אותם, כולם נהרו צפונה. אז זה הפך להיות לעג ב-48 שעות האחרונות. כן. אדי, שאלה מהאולפן, דניאל פלקסר, בבקשה. כן, בסדר גמור. שלום אדי, מה שלומך? תמיד טוב לשמוע אותך, אתה באמת מכיר את המקום. אני רוצה לציין פה שני דברים. אחד, יש הגדרות מה זה מלחמה, מה זה מבצע. יש הגדרות מה זה מלחמה ומה זה מבצע, זה הגדרות משפטיות שאולי יש, יעלה מישהו יוכל להסביר אותן. תזכור שזה הגדרה, כשאתה מגדיר מלחמה מול מדינה, יש לזה משמעויות גם בינלאומיות בנושא של האום והכל. אני לא מספיק מבין בזה, אני רק אומר שיש לזה הגדרות מאוד משמעותיות, גם כלפי אזרחי מדינת ישראל אפשרויות. זה אחד. דבר שני, לגבי להמריא מטוסים, לעשות וכל הדברים האלה, צריך להבין שיש שכל אחרי המלחמה. יש דברים, לא צריך לנהל, כל אחד עכשיו לבוא ולהגיד, ואני מסכים עם דוד אזולאי שהוא סובל.
אבל הוא אמר, לא שמעתי מטוסים. מה, אין מטוסים שטסים מעל נהריה לאזור מסוים? לא, היו בבוקר, הייתה הצפה בשבע וחצי. לא, הוא אמר, אין מטוסים, אני לא שומע מטוסים. עכשיו, רק בחישוב אתמול, כל דקה הייתה תקיפה, כל דקה. שימו לב, אנחנו מדברים 24 שעות, 1,500, 1,600 מטרות, כל דקה נתקפה מטרה. זה קצב שהוא מטורף. לכן אני אומר, אנחנו צריכים להיות מאוד זהירים בביקורת שאנחנו עומדים על ניהול מלחמה, צריך לדעת איך לנהל את המלחמה, אנשים עושים את זה, אתמול ראינו שזה כבר מתחיל להתכנס, הקודקודים, המשולש מתחיל להתכנס שוב פעם, היו זיופים, אני מסכים איתך. כן. היו, לטעמי, היו זיופים. אדי, בבקשה, התגובה שלך. לא, בסדר גמור, בגלל זה אנחנו מנתחים, אנחנו, המטרה שלנו להביא את המידע לצופה, אנחנו, זה המטרה שלנו, גם למתוח ביקורת זה טוב. מה שמפריע לי שאין מישהו שיגיד לחיזבאללה, אנחנו הכרזנו מלחמה נגדך. חיזבאללה צריך לדעת שהוא לא יקום. שמעתי מלחמת לבנון השלישית והאחרונה, כך צריך לדבר איתו. אבל נתניהו אמר, בסגנון הזה. נתניהו אמר. כן. יש פה משפט, נהדר ששווה להגיד, אדי, ברשותך, יש פה, If you want to shoot, shoot, don't talk. אתה רוצה שיגידו, אל תגידו, תראה, זה מה שקורה עכשיו. כן. If you want to shoot, shoot, don't talk. קלינט איסטווד ידע את זה, אני חושב שזה קלינט איסטווד, לא זוכר. כן, לגמרי. תסריטה ידע. זהו. אדי, עוד מילה אחת אני רוצה ממך על חיזבאללה. שמענו שאותו חיסול משמעותי ביום שישי של ישיבת הבכירים של חיזבאללה, כוח רדואן, עסק בתוכניות פשיטה אל הגליל, משהו בסגנון השיבה באוקטובר. מה עוד נשאר בארסנל הכוח של חיזבאללה והאיום שלו על גבול הצפון ועל מדינת ישראל? תראה, גם, צריך גם להיות פה פסימי, גם אם נגמר כל הארסנל, לבנון, חיזבאללה שולט בים בלבנון, באוויר, באוויר גם יכול להביא, מצל, יש מדינה שתומכת בו, מדינה קוראים לה איראן, וגם הגבול, הגבול פתוח, הפרוזדור השיעי שדיברנו עליו, איראן, עיראק, סוריה, לבנון, אני לא חושב שזה לא יהווה בעיה, בתוך כמה ימים הוא יכול לקבל נשק. כאן מחסור בנשק לא יתקל, חיזבאללה לא יהיה לו מחסור בנשק. תמיד יהיו טילים, יקבל טילים באמצעות האיראנים, אם זה בים, שדה התעופה, רפיק אל-חרירי בידיים שלו, הים פתוח, אין אמברגו, אין לנו, לא איתנו מצור. אז נכון, יכול להיות שפגענו באחוז גבוה של נשק. אני לא פוסל את זה, אבל הוא יכול תמיד לקבל נשק. באשר לתוכניות שלו, אלה המפקדים שרצו, יכול להיות לעשות כפי שעשו בחמאס בשביל באוקטובר, ויכול להיות שרצו גם רק באופן תעמולתי לשים, לתקוע את הדגל של חיזבאללה בתוך ישראל, ולהתחיל לשווק שהם שחררו פלסטין. זה המנטליות שלהם. כן. לכן מתחזק הצורך, לדעתי, לכבוש כמה חלקים על הגבול. אני לא אומר קילומטרים, אני לא אומר להגיע לביירות, אבל אין ספק שצריכה להיות סוג של רצועה כדי להגן על התושבים, ואי אפשר לדעת איתם. כן. גם אם יש סוג של הסכם או הבנות, לא איתם כמובן, תמיד הם יכולים לבוא לנקום את מה שעשינו. רצועת ביטחון, או אלפי חיילי יוניפל חיית בינינו לבינם. כן, בהחלט. אדי כהן, הדוקטור, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה רבה.